יש לנו פה אותיות שיש להם שתי צלעות. דבר ראשון מניח ישר, נותן מושך קו ישר על הגג, אחר כך מרים את הקולמוס, מניח אותו בצורה כזו אלכסונית על הגג של האות, נותן לחץ ומרפא עד סוף השורה. עוד פעם, נחזור על זה. נותן נגיעה, מושך קו עד סוף השורה קובייה, מניח אלכסון, מניח אלכסון, נותן לחץ ומרפא. עוד פעם, יש לנו שתי צלעות, אחת, מרים, מסובב את הקולמוס, מניח, נותן לחץ ומרפא. פה אני עושה רגל קטנה זהה. שימו לב, כמו שאני עושה את הרגל הזאת, ככה אני באותה צורה עושה את הרגל הקטנה. זאת אומרת, אם הרגל צד ימין הולכת ככה, רגל צד שמאל הולכת ככה, רק קטן יותר, בסדר? אותו זווית. זהה. פה יש לנו אות, אנחנו לוקחים קצת עקב, נותן נגיעה קטנה, מושך אותו ימינה מעט, ובקו הזה שלו, על קצה הקובייה, עושה קובייה, שלא יצא החוצה. פה עושה לו צ'ופצ'יק, הוא נותן צ'ופצ'יק ויורד רגל. שימו לב לחטא, המסורת, הרבה תלמידי חכמים טעו בה בכתיבה שלה, היא על הקצה, צריכה לצאת על הקצה, לא לעשות אותה, להוציא אותה מבפנים, ממש על הקצה. וגם הרגל השמאלית הולכת מעט טיפה יותר ארוכה מהרגל הימנית, להקפיד על זה. זה שלושת האותיות האלה, המבנה שלהם שתי צלעות. יש לנו במשפחה הזו עוד שתי אותיות, אנחנו עושים גג, לא עד הסוף, לא עד סוף הקובייה, מרים את הקולמוס, ויורד קובייה כמעט ושלושת רבעי. מה יצא לנו? פה סופית, כף סופית. הפה סופית אותו רעיון. מניח, הולך קו ישר, לא עד הסוף, ויורד קובייה ושלושת רבעי. פה עושה לו על הקצה צ'ופצ'יק, פה צ'ופצ'יק, ופה קובייה. זהו, זה הכל.